האחרון אנחנו התעסקנו בעיקר במדע ברשתות החברתיות. הפעם אני רוצה לשים דגש על טיפים, דגשים וזכויות יוצרים. אז אנחנו רואים שבשנים האחרונות אנחנו רואים עלייה בנוכחות של מדע ברשתות החברתיות. אנחנו רואים יותר ויותר דפי פייסבוק שעוסקים בנושאים מדעיים, בין אם בהקשר מסוים, של גופים מסוימים, או סתם בשביל אנשים שרוצים לצרוך מדע גם ברשתות החברתיות שלהם. אבל לא רק בפייסבוק, אנחנו רואים יותר ויותר פלטפורמות שמשתתפות בתהליך הזה. חשבונות אינסטגרם ואפילו טיק טוק שמשתמשים בפלטפורמות האלה כדי לדבר על מדע או להנגיש מדע. אבל שימו לב, אחד מהדברים שאנחנו צריכים לזכור זה שהפלטפורמה היא מכתיבה לנו את הפורמט. אם בפייסבוק אנחנו כותבים פוסטים, באינסטגרם אנחנו חייבים להעלות תמונה. טיק טוק, סרטון של כמה שניות, מוגבלים בזמן, טוויטים קצרים. הפורמט בעצם, הפלטפורמה מכתיבה לנו את הפורמט שבה אנחנו ננגיש את המדע. אבל היא מכתיבה לנו לא רק את הפורמט, גם את הקהל. אם אנחנו מדברים על פייסבוק, אנחנו מדברים על דור קצת יותר מבוגר, יותר לכיוון שנות ה-20-30, הצעירים בשנות ה-20-30, אבל כשאנחנו מדברים על טיק טוק, אנחנו מדברים על חבר'ה צעירים, בני נוער, אפילו ילדים יותר צעירים מזה, בגילי 6-7, שצורכים את התכנים שם. ולכן הפלטפורמה לא רק מכתיבה לנו את הפורמט שבה אנחנו נשתמש, אלא גם מי קהל היעד שלנו, ולכן גם את השפה, הנושאים וכל מה שמשתמע מזה. אנחנו צריכים לזכור שברשתות החברתיות קצב תחלופת המידע הוא מהיר. מה שהיה עכשיו בפיד בעוד רגע ייעלם לנו. קצב הגלילה שלנו הוא מאוד מאוד מהיר, הרבה יותר מהיר מקצב התחדשות הכותרות או הצריכה שלנו של ידיעות חדשותיות בעיתון או באתרי החדשות. ופה אנחנו יכולים להיות מומחים במשהו, אנחנו יכולים להיות מקור ידע מסוים, אבל אנחנו לא היחידים שיוצרים פה את המידע. גם ברשתות החברתיות, גם הקהל שלנו, או מי שאנחנו באים איתו באינטראקציה, הוא יצרן של ידע ומידע, ואת זה אנחנו צריכים לזכור. אנחנו כקהל יכולים להשפיע גם על התכנים. כמה פעמים יצא לכם להשתתף באיזה סקר בקבוצת הפייסבוק האהובה עליכם, על מה יהיה נושא החודש, או מה יותר כדאי, או להצביע סתם על כל מיני נושאים שקשורים לקהילה שלכם. אנחנו משפיעים לא רק בצורה פסיבית כזאת, אלא לפעמים גם בצורה אקטיבית. אם זה דף פייסבוק כלשהו, אנחנו יכולים להעלות פוסט, לשאול שאלה, לבקש מידע, להציע רעיון מסוים, לכתוב את הידע שלנו. בעצם אנחנו משפיעים על התכנים שנמצאים בתוך הקבוצות ובפיד שלנו בוודאות. ואנחנו כל הזמן מקבלים משוב שהוא משוב אורגני מהמשתמשים לגבי התוכן. אם פעם בעבר עורכי עיתונים לא יכלו לדעת האם כתבה מסוימת באמת מעניינת את ציבור הקוראים שלהם, הפעם אנחנו יכולים לדעת את זה מאוד מאוד בקלות, כי ברגע שאנחנו מעלים משהו לרשת החברתית, אנחנו יכולים לקבל תגובות, שיתופים, לייקים, וזה יכול לתת לנו אינדיקציה מהירה ומיידית ואורגנית לגבי איך המידע שאנחנו מציגים כרגע מתקבל אצל קהל הקוראים שלנו, אצל הקהל שלנו. אז איך אנחנו מתאימים את התוכן שלנו לרשתות החברתיות? הנה כמה טיפים לגבי תוכן שהוא תוכן וידאו, סרטונים. הסרטונים שלנו צריכים להיות קצרים, 2-8 דקות. טווח הקשב של הקהל שלנו ברשתות החברתיות הוא נמוך. תיקחו בחשבון שהמטרה של הרשת החברתית היא בעצם חברתית. אנשים לא באים לשם באמת כדי לצרוך מידע מדעי. זה יכול לקרות על הדרך. ולכן אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לטווח הקשב היחסית קצר, וגם לזה שזאת לא בדיוק המטרה של לשמה אותו בן אדם נכנס לרשת החברתית האהובה עליו. חשוב מאוד שאם אנחנו עושים סרטון אז שיהיו לו כתוביות. למה? כי סביר להניח שמרבית הצופים שלנו יראו את הסרטון על מיוט.
יכול להיות שהם ברכבת ולא רוצים לעשות רעש, יכול להיות שהם באמצע העבודה ולא רוצים שהבוס ידע את זה. תמיד כדאי לשלב כל מיני אמצעי המחשה גרפיים כדי לתפוס את העין. 10 השניות הראשונות והכיתוב בתחילת הפוסט מסבירים לנו במה עוסק הסרטון, וזה דבר מאוד חשוב, כי ככה אנשים מחליטים האם להמשיך לצפות בו או לעבור לפוסט הבא שהם רואים. אנחנו רוצים שהצילום יהיה צילום מקרוב, שיהיה מותאם למסך קטן, כי רוב האנשים יראו את הסרטונים שלנו במסך הגדול מאוד של הטלפון שלהם. שימו לב שכשאתם בוחרים על מה אתם רוצים לכתוב את הפוסט או לעשות את הסרטון, תבחרו בתוכן שאתם תרצו לשתף ולהגיב. תוכן שהוא אנושי, עם פנים, מסר ברור, שיכול לעורר הזדהות, ונושאים שנוגעים לחיים עצמם. כמו למשל, מיגרנה, בעיקר נשים סובלות ממנה, וכל כך מעט ידוע עליה. זה לא צחוק, בדיוק ככה זה מרגיש. אנחנו רואים בעצם את הטקסט על מה אנחנו הולכים לקרוא, את הגרפיקה שמלווה, ובמקרה הזה קישור לסרטון. כשאנחנו מדברים על פוסטים, אז אנחנו צריכים טקסט שהוא יהיה קצר וקולע. מניחה שכבר פגשתם את המושג עמלק, ראשי תיבות של ארוך מדי, לא קראתי. אז לכן אנחנו צריכים משהו שיהיה קצר. שוב, טווח הקשב של הקוראים שלנו שגוללים בפיד הוא מאוד קצר. אנחנו צריכים להיות הדבר שהם יעצרו את הגלילה, לתפוס להם את העין, והדבר הזה צריך להיות מאוד ברור על מה אנחנו הולכים לדבר. דבר נוסף שאנחנו יכולים להשתמש בו זה גרפיקה, שיכולה לתפוס את העין. אנחנו יכולים להשתמש בגרפיקה שמסבירה, שנותנת מידע בדיוק על מה אנחנו מדברים או על מה אנחנו הולכים לקרוא, או שאנחנו יכולים להשתמש במשהו, גרפיקה מוכרת כמו מים. מים הוא יחידה גרפית שחוזרת על עצמה ואפשר לתת לה כל מיני משמעויות. היא יכולה להיות לקוחה מתוך תוכנית טלוויזיה, מתוך סרטון, מתוך סרט מצויר, משהו שאנשים מכירים ומבינים את המשמעות שלו, או איך להשתמש בו בצורה שיוצרת איזה עניין ואינטראקציה. הרעיון של מים זה רעיון שחוזר על עצמו ומשכפל את עצמו, ככה שכולם בעצם מכירים את הפורמט הזה. וגם פה, גם בפוסטים שלנו, כמו בסרטונים, התוכן צריך להיות אנושי, עם פנים, עם מסר ברור, שמשהו שיעורר הזדהות, תוכן שאתם תרצו לשתף ולהגיב, ונושאים שנוגעים לחיים עצמם. אבל כשאנחנו עושים את זה, יש כמה דברים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם. זכויות יוצרים. מה זה זכויות יוצרים? זכויות יוצרים הם הגנה שניתנת ליוצרים על קניינם הרוחני מפני שימוש בלתי מורשה. העתקה, שימוש חוזר, שינוי ושימוש ללא רשות וכדומה. ובעצם אם יצרתם משהו, הוא מוגן בזכויות יוצרים, הוא שלכם, אלא אם כן אתם נותנים למישהו אחר את האפשרות להשתמש בזה. בארץ, כל יצירה מקורית שאדם יצר ללא תלות במדיום, לא משנה אם זה פוסט בפייסבוק, אם זה תמונה שצילמתם, אם זה מיצג שהכנתם, אם זה עבודה שכתבתם, ובלבד שקובעה, כאמור נכתבה, הודפסה, הוקלטה, נשמרה כקובץ, היא מוגנת בזכויות יוצרים ויש לבקש את הרשות של היוצר כדי להשתמש בה. מה זה אומר לענייננו? אם אנחנו רוצים לכתוב פוסט בפייסבוק או בכל מקום אחר, ואנחנו רוצים להשתמש בתמונה שלא אנחנו צילמנו, אנחנו צריכים לברר מי צילם אותה, מי ערך אותה או מי העלה אותה לאינטרנט ולתת את הקרדיט. מכירים את הסימן הזה? זה הסימן של הזכויות יוצרים. ככה אנחנו יודעים למי שייכים הזכויות יוצרים. ליד הסימן הזה יופיע השם. איך אנחנו יודעים במה אנחנו יכולים להשתמש? כאמור, אם אנחנו עשינו את זה שלנו ואנחנו יכולים לעשות בזה שימוש חופשי. לא אנחנו עשינו את זה, צריך לבדוק את האישור לשימוש חוזר. תמיד כדאי ולפעמים חובה לתת קרדיט. יכול להיות שאנחנו יכולים להשתמש בתמונה מסוימת, אבל רק פשוט לכתוב מי באמת צילם אותה, או מאיפה לקחנו אותה. לפעמים זה כל מה שצריך. איך אנחנו יכולים לבדוק דבר כזה באינטרנט? גוגל מאוד מקל עלינו בהקשר הזה. כשאנחנו מסתכלים על תמונה, אנחנו יכולים להיכנס פה
בסרגל לזכויות שימוש, ולסמן איזה תמונה אנחנו רוצים, איזה רישיון שימוש אנחנו רוצים שגוגל יציג לנו תמונות בחיפוש שלנו. במקרה הזה, סינון לפי רישיון, או מה שאנחנו צריכים תמיד, זה מסומנת לשימוש חוזר, או מסחרי או שאינו מסחרי. כל תמונה שבעצם מסומנת לשימוש חוזר, זה משהו שבעצם מי שהעלה אותה או יצר אותה, נתן את האופציה לנו להשתמש בה שוב, אם אנחנו נותנים את הקרדיט ליד. אז אם עשיתם שימוש בתמונה, תוסיפו קישור חוזר לאתר או לפרופיל של המעצב שהעלו את הגרפיקה. תנו זכויות יוצרים וציינו את שם האמן או האמנית בצורה כזאת, הסימן של ה-C והשם של האומן, או הצלם, או החשבון שנעשה בו שימוש. חפשו בתנאים של האתר עצמו. לרוב האתרים יש את הדבר הזה שנקרא Terms of Use, תנאי שימוש. שם יופיע איך אתם צריכים לצטט, אם אתם צריכים לתת קרדיט, ואם אפשר לעשות שימוש חופשי בתכנים שבאתר. ככה אתם תוכלו לדעת מה הם תנאי השימוש. לצורך העניין, יש אתרים שהם חינמים לחלוטין, שמהם אפשר להוריד תמונות ולהשתמש בהם באופן חופשי, לפעמים רק על ידי מתן קרדיט ולפעמים אפילו בלי זה בכלל. אנחנו אספנו לכם פה כמה אתרים כדי שתוכלו להשתמש בהם בפוסטים שאתם תרצו לכתוב, ביצירות שתרצו לעשות, או כל דבר שתרצו להוסיף כדי להעלות את האינטראקציה שלכם, של הפוסטים שלכם, ברשתות החברתיות. שיהיה בהצלחה.